שלום לך יוני בן מנחם. רק אני עוד אסדר משהו עם המיקרופון פה קודם שנמתח וירד וכולי, הנה עכשיו הכל בסדר. יוני, אני שמח מאוד שאתה איתנו כאן היום, ולפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. בעל עסק, מחלקת הפרסום של טוב, מספקת לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, הפקת חומרים ומדיה בכל הרשתות החברתיות של ערוץ טוב. מתחת הנגן מחכה לכם קישור, היכנסו, מלאו פרטים ובואו נדבר. אנחנו שמחים לספר לכם על מחלקת פרסום חדשות, מחלקת פרסום חדשה אצלנו בערוץ טוב, קומנדו, משמע קבוצה של אנשי פרסום מצוינים ביותר שספקו לכם מעטפה שלמה של כל אסטרטגיית הפרסום. באמצעות הנגן תוכלו ללחוץ, להתחבר אלינו, אנחנו נחזור אליכם. אני מודה לכם מאוד, ושלום לך יוני בן מנחם. מה שלומך יוני? בסדר. אוקיי, בדאגה. רק אני לא שומע את יוני בכלל, שתדעו לכם. טוב. אני רוצה להתחיל איתך יוני, עם נושא שאני לא מבין אותו אטומו לשום כיוון, הנושא של חיסול אל ערורי, אם אמרתי את שמו, אני לא יודע אם זה באלף, בעין, בהי, אבל נאמר אל ערורי, כל אחד היום בישראל יודע מי זה. גם בעין וגם באלף. מה כל כך, רגע יוני, מה כל כך הפריע להם, חוץ מהעניין האישי, ההשפלה, הנזק שלהם, זה שהצלחנו לעשות את זה בתוך הדחיה, מה זעזע אותם בעניין הזה? הרגנו בהם בלי סוף אנשים בשנים האחרונות, לא קרה כלום. אתה מדבר על חיזבאללה. חיזבאללה, מה שקורה פה זה שסלח אל-ערורי, הוא בעצם היה הנציג של איראן בתוך חמאס. יש שם שתי אסכולות, יש אסכולה בהנהגה של חמאס, שזה אסכולה של האחים, תנועת האחים המוסלמים, שזה חאלד משעל, מוסא אבו מרזוק, הם מקורבים לקטר ולטורקיה, ויש את האסכולה האיראנית, קו נטוי חיזבאללה, שסלח אל-ערורי היה הנציג המובהק שלה, ואל-ערורי גורש, הורחק מטורקיה, ואחר כך מקטר, בעקבות לחצים של ישראל ולחצים אמריקניים, ובסופו של דבר הוא התיישב בלבנון, בשכונת הדחיה, שזה המעוז הגדול, העיקרי של חיזבאללה בלבנון, ושם הוא הצליח להתחבב על חסן נסראללה, שגם נתן לו דירה ונתן לו משרד בתוך הדחיה, קרוב מאוד לבונקר שלו, והם היו נפגשים לעתים תכופות, יש גם תמונות שהופצו של הפגישות האלה באמצעי התקשורת, והיו מתכננים את פעילויות הטרור באזור. עכשיו, מה שקרה לפני כמה חודשים, בחודש אוגוסט, בעקבות הפעילות המוגברת של הטרור של סלח אל-ערורי, שהוא ראש הזרוע, הוא גם מספר 2 בהנהגה של חמאס, סגנו של אסמאעיל הנייה, גם ראש הזרוע הצבאית של חמאס ביהודה ושומרון, וגם איש הקשר לאיראן ולחיזבאללה, היו לו כמה תפקידים. ובעקבות פעילות הטרור שהוא הצליח להוציא בתחומי יהודה ושומרון, החלו פה להישמע קולות בישראל בגלוי לחסל אותו. הקולות האלה למשל מתאם הפעולות בשטחים לשעבר, אלוף איתן דנגוט ואחרים, שקראו בגלוי לחסל אותו, ובעקבות הפרסומים באמצעי התקשורת הישראלים על כוונה לחסל אותו, יצא חסן נצרלה באזהרה לישראל, אזהרה פומבית, שכל חיסול על אדמת לבנון, זה לא משנה אם זה יהיה פלסטיני, איש חיזבאללה, שיעי, איראני, כל חיסול שיעשה על אדמת לבנון זה חצייה של קו אדום בקשר לחיזבאללה. עכשיו, אתה שואל מה הפריע להם? הפריע להם שישראל צפצפה עליהם, ופשוט חצתה את הקו האדום בגלוי, והשפילה בכך את חסן נצרלה, ופשוט עשתה צחוק מחיזבאללה, חדרה, לא רק שהיא עשתה חיסול על אדמת לבנון, אלא בתוך לב ליבו בדחיה. של רוב בדחיה, שזה לא רק השפלה, זה גם מראה את הכישלון המודיעיני הגדול, אם תרצה לדבר על זה, של חיזבאללה.
לצערי הרב, הזמן שלנו יהיה קצוב, אז על זה לא נדבר, אבל אני רוצה באותה הזדמנות לשאול אותך שאלה שמרתקת אותי, מקווה שגם אותך. אם ישראל הצליחה לחסל את האדון אל-ערורי בתוך הדחיה, איך היא לא מצליחה לחסל, או שהיא לא ניסתה לחסל, את מיסטר נסראללה, גדול אויבינו כרגע, לפחות בחזית הלבנונית? זה לא שהיא לא יכולה, היא לא ניסתה. למה? למה? כי יש פה שיקולים אזוריים, וחיסול מנהיג כזה, של ארגון כזה חזק וגדול במזרח התיכון, שקשור לאיראן, יש לו השלכות גדולות מאוד, מכיוון שהוא יכול להביא למלחמה אזורית. וזה מה שהנשיא ביידן לא רוצה בשנת הבחירות שלו לנשיאות, לכן גם הוא ביקש מישראל בתחילת המלחמה להתחייב, ישראל התחייבה, לא ללכת למלחמה כוללת נגד החיזבאללה. יוני יקירי, לא זה מה ששאלתי. אני לא שאלתי על החודש האחרון, חודשיים, שלושה האחרונים. לפני שנה, שנתיים, שלוש וחמש. תמיד ארצות הברית הייתה השיקול הגדול. ישראל לא יכולה לבצע פעולה כזאת שיש לה השלכה של אפשרות הבערת האזור במלחמה אזורית ללא תאום אסטרטגי עם ארצות הברית. זה תמיד הייתה התשובה, והיא התחדדה עוד יותר בעקבות המלחמה שפרצה בשבעה באוקטובר. אם אתה שואל לגבי היכולות, אז אני חושב שגם חסן נסראללה מבין היום שהיד שהגיע ופגעה בסלח אל-ערורי בלב ליבה של הדחיה יכולה גם להגיע אליו ולפגוע בו. אבל נאמר כך, יוני בן מנחם מזהיר את נסראללה, אם הוא לא חשב בזה עד עכשיו, שיחשוב על זה עכשיו, שיקח את זה בחשבון מכאן ואילך. הוא לא צריך את העצות שלי, תאמין לי. הוא עוקב אחרי כל התקשורת בישראל, גם אחרי השידורים של ערוץ טוב, הוא עוקב. כל דבר הוא מקבל תרגום לשפה הערבית, והוא יודע בדיוק מה אנחנו אומרים עליו, ותהיה בטוח שגם את הרעיון הזה הוא יראה. אני לא צריך להזהיר אותו, אני בכלל גם נגד הזרות, אני אומר, if you want to shoot, shoot. ישראל מזמן הייתה צריכה לחסל אותו, והיא לא עשתה את זה. יש כל מיני אסכולות בישראל, יש כאלה שאומרים, נעשה אותו, אז יבוא אחד יותר גרוע, והנה אנחנו חיסלנו את מוסאווי שקדם לחסן נסראללה, וקיבלנו את חסן נסראללה שהוא הרבה יותר חכם ממנו, מתוחכם ויותר מסוכן לישראל. אז יש פה כל מיני אסכולות. אבל אני חושב שהגיע העת להוציא את התוכנית הזאת אל הפועל. יוני, עוד שתי שאלות וניפרד לצערי. אחד, אני מחפש איזה מורה נבוכים במבוכה הגדולה או במבוך הגדול, הלבנוני, לדעתי גם הם לא יודעים בדיוק מה קורה. מדינה ללא ממשלה, ללא נשיא, ללא סמכויות, ואתה לא יודע מי נגד כולם, נגד כולם. תאמר משפט הזה, כן. זה לא כולם נגד כולם. הבעיה של לבנון היא חיזבאללה, כולם מבינים את זה. והוא הכוח החזק מלבנון מבחינה צבאית, ולכן הוא משליט טרור ודיקטטורה וקופה, גם על הסיעות, הפלגים, המפלגות, איך שתקרא להם השונות בלבנון, הוא כופה את רצונו ואת האג'נדה האיראנית, וזה מה שמביא להידרדרות של לבנון, במיוחד מאז 2006, מלחמת לבנון השנייה, הכל תלוי בחיזבאללה, הוא מטיל וטו, הוא עכשיו מונע את בחירת הנשיא, כי הוא רוצה שזה יהיה מועמד בטעמו, והחשש הגדול ביותר זה מה יקרה עכשיו, מכיוון שפשוט גם ראשי הפלגים בלבנון, ראשי המפלגות, ראשי הארגונים, כולם קוראים לנסראללה לא לגרור את לבנון עכשיו למלחמה, שתהיה אסון. כולם שמעו את האזהרות עוד לפני השבעה באוקטובר של ישראל, שכל מלחמה היא לבנון תחזור לתקופת האבן, לא רק שכונת הדחיה שהופצצה ב-2006, על ידי ישראל, היא תהיה המטרה הישראלית, אלא כל לבנון, כל התשתיות האזרחיות, והם מאוד חוששים מזה. יש גם 100,000 פליטים שעזבו את דרום לבנון בגלל הלחימה כעת שמה, רובם שיעים אגב, שמפצירים בנסראללה, תפסיק את הלחימה נגד ישראל, אנחנו רוצים לחזור הביתה, והוא ממשיך. העיתונאי, המזרחן, החוקר, ראש הדסק של, בכתב העת אפו, כתב חשוב מאוד, ראש הדסק המזרח תיכוני, האיסלאמי, המזרח תיכוני, יוני בן מנחם, תודה רבה לך. תודה לך, תודה לך.
בעל עסק, מחלקת הפרסום של טוב, מספקת לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, הפקת חומרים ומדיה בכל הרשתות החברתיות של ערוץ טוב. מתחת הנגן מחכה לכם קישור, היכנסו, מלאו פרטים ובואו נדבר.